להיות אנושי, כתבה ריקי זקן. להיות אנושי זה להשתמש בראש, שם תמון השכל ואת הדמיון אפשר לחרוש. למצוא שם בשדה פרה מלאה יפהפייה, היא יודעת רק מומו ושמח לה. אבל להיות אנושי זה להקשיב לצד השני, ללטף אם זוהי דרכו, להבין. למצוא דרך אל כל אחד, זה אפשרי להפנים, אנחנו שונים. להיות אנושי זה לדעת לכולנו יש גוף רגיש וכולנו עדינים, וכולנו יש חוזק וכולנו מדי פעם פחדנים. וגם הצב בשדה מבקש אל תיבעלו מן השריון הגדול הזה, בפנים הצב קטן ורזה, ובתוך השריון הוא אף פעם לא פוחד. והסוס רוצה לצעול ורק קש לאכול. ודג רוצה לצלול ולשחות, ואין לו חשק אף פעם לענות. אבל להיות אנושי זה לדבר את המילים הטובות ביותר. כאלו יש עבור כל אחד בשפע, עליו רק לדעת מי עומד מולו כרגע. זה אנושי לבקש סליחה, זה אנושי שלפעמים כואב לך. זה אנושי שמסתיים דבר, כי כל קיץ נגמר. זה אנושי להשתמש בלב כדי לדעת לבחור, לקבל כל אחד באשר הוא, כי זהו וזהו.